עמותת עת לעשות היא עמותה העוסקת בעשיית פעילויות לילדים בעלי צרכים מיוחדים. למייסד העמותה, הרב יוסי מונק, נולד ילד עם שיתוק 100%, ובעקבות כך הוא החליט לפתוח עמותה לילדים בעלי צרכים מיוחדים ולהקל על הוריהם. משחקיה, פעילות שבועית שמאפשרת לילדים המיוחדים פעילויות של כיף וחוויה, ומאפשרת להוריהם אחר הצהריים. עוד מעט תתחיל המסיבה, זאת תהיה בטוח חוויה בלתי נשכחת. כולם עכשיו עולים להפלגה. עשרות מתנדבים מפעילים את הילדים המיוחדים פעילויות שונות של משחק, יצירה, ספורט, יציאה לטיולים, פעילויות ועוד. זה החניך שלי אוריאן. זה החניך שלי אוריאן, נכון? כן, אוריאן. יחד לכל החיים, באילת רק שמחה, מזריחה לי קוראים לה קוראים בתיה. אני מתנדבת פה בעמותת עת לעשות, שזה בעצם עמותה לילדים בעלי צרכים מיוחדים, וכל יום ראשון אנחנו באים את המשחקים. עת לעשות, אילת 2015! אני מלכין, ואני גם מתנדבת בעמותת עת לעשות. אני מתנדבת כבר שנתיים, שבהם שאני תסתכלים על זה. הנה שאני מבסה, הנה תראי. זאתי שאני החניכה שלי. אוהבים, אין עליכם מדהימים. זה החניך של שמואל, והפעילות שלנו כל יום ראשון אחרי ידיים באוויר כולם עכשיו, ידיים באוויר של שמחה, עת לעשות זאת משפחה, חניכים